זאת אנג'לה, www.coil, והיום פינה חדשה, רעיון בקרטון. הרעיון שהיה לי היום בבוקר זה לעשות מרתיק ללפטופ שלי. הוא פשוט נפל לי, והייתי מודאגת, באתי לסטודיו, באתי לו נרתיק, וברגע האחרון הזכרתי לצלם אותו בשבילכם. אז תחכו פה, מיד יהיה לכם. זה כיף, זה מדליק, ואפשר לעשות את זה כמובן לבד. כמובן שזה הכי יקר טוב. אוקיי, נמאס לי שאין לי במה לשים את הלפטופ, אז החלטתי צ'יק צ'ק לארגן לעצמי פתיק ללפטופ. זה ככה בשביל להראות לכם איזה מקסים זה הקרטון ושאפשר לעשות ממנו צ'יק צ'ק דברים. אז זה קרטון שהיא מספיק ארוכה בשביל לעטוף את הלפטופ מכל הכיוונים. כזה. פשוט מדדתי את האורך ואת הרוחב, לקחתי רוחב בדיוק בגודל של הלפטופ ועוד איזה 2 סנטימטר. ככה. לא מתכוונת לעשות כאן שמיניות באוויר, אני הולכת לסגור משני הדדים ויהיה לי נרתיק ללפטופ. זה הכל. לקחתי סרגל, מדדתי את האורך הזה, יהיה בפנים 24 סנטימטר, ואת הגובה הזה עם קצת רווח, יש לי כאן 4.5, אז אני אשים 5 סנטימטר וזה יהיה מספיק חופשי. חתכתי לעצמי שתי חתיכות בגודל 5 של 24, הם יהיו הצדדים של הנרתיק החדש שלי ללפטופ. ובשביל לעשות עצמי חיים קלים אז אני מורידה להם ככה את הפינות ואני אשייף את זה טיפה כדי שהם יהיו עגולות, יהיה לי יותר קל לחבר את הצדדים. נורא בקלות אני יוצרת את הפינה העגולה הזאת, זה טיפ לפינות עגולות בכלל. אוקיי, ומה שאני אעשה עכשיו, אני פשוט אדביק את זה לקרטון. מה שאני אעשה עכשיו, אני פשוט אדביק את זה לקרטון, אני אתחיל את ההדבקה מהפינה הרחוקה וככה אני אהיה בטוחה שאני לא מפספסת במידה. כן, זו ההדבקה שצריך ככה להקפיד עליה שלא תברח מהמקום, שתהיה מדויקת. אז לעשות אותה שלב שלב. אני מתחילה, מעמידה את זה פה במקום, ממקמת, לוקחת לי את הזמן בדיוק על הקצה ומחזיקה. אני אחזיק את זה בערך דקה או שתיים ואני אחכה שהדבק יתקשה. אוקיי, אותו דבר צד שני, אני ממקמת לעצמי כדי לא ידולבל בכיוונים, זה מה שאני רוצה להדביק עכשיו. זה בגלל שיש לנו שני צדדים שהם לא סימטריים. ושוב, אני ממקמת את זה בדיוק. אני שמה לב שזה בדיוק בדיוק על הקצה. כשזה במצב הזה, ואני רואה, זה הרבה יותר נוח לי כמובן להחזיק את זה. ועכשיו, החלק קצת יותר טריקי, להדביק את שני הקצוות האלה. ולמעשה הכי טוב להדביק את הכל בבת אחת, אבל אני אשתדל לעשות את זה בשלבים, זה יהיה יותר פשוט. אז קודם כל, אני אשים פה דבק, ואני מקווה שזה יצליח. אני מפעילה קצת לחץ ואני מוודאת שזה ממוקם טוב, זה ממש על הקצה. ושוב אני אחזיק איזה דקה או שתיים. מה שנשאר כמובן זה החלק האחרון, להיזהר מאוד מהדבק. האמת היא שהיה צריך להתחיל מהצד השני כדי שאני לא אעביר את היד לפני הקו שיש כבר דבק חם. ויש לי קופסה ללפטופ. ניתן לו מסקינג טייפ לכמה רגעים ככה שיעזור לו להידבק, ועכשיו אני מקווה שזה יצא במידה הנכונה. ועכשיו אם אני רוצה שזה יהיה ככה למהדרין, אז אני אשים נייר מים מסביב. זה ממש לא חובה, כי כמו שזה עכשיו זה יעשה לי את העבודה. האמת, אני אשים כאן נייר מים פשוט בשביל שיהיה לזה החזקה יותר טובה אולי. אבל הנה, יש לי קופסה ללפטופ. ועכשיו אני יכולה לשים את הלפטופ בתוך התרמיל צד שלי,
ולא לדאוג שהוא יישבר. הנה יש. מה אתם אומרים? מדליק? אהבתם? אז יש לי שתי בקשות. אחד, תעשו פה לייק. שניים, תעשו שיתוף ותספרו לכל החברים שלכם. ביי.